מעולה. אז בעצם הדיון הזה, ההרצאה, חצי דיון חצי הרצאה, הוא בעצם המשך של הפעם הקודמת, שזה בעצם יצירת הסכמות בקבוצות קטנות, עוד פעם עד 20-30 איש, וזה איך אנחנו יכולים לעשות קבוצות רחבות יותר. בסדר? מה שנעשה זה נעבור על ההיסטוריה של יצירת הסכמות בקבוצות גדולות, בהיסטוריה, ננסה ללמוד ביחד מההיסטוריה, נגבש איזה שהם עקרונות ליצירת הסכמות בקבוצות גדולות, נעבור על טכנולוגיות, כי עוד פעם כדי לעבוד בקבוצות גדולות כבר צריך טכנולוגיה, ואם תרצו ואם יהיה לכם כוח אנחנו ננהל את הדיון של מה אנחנו צריכים לעשות כדי לקדם יצירת הסכמות בקבוצות גדולות. בסדר? אפשר להתערב כל הזמן, לשאול שאלות, זה בסדר, נעשה את זה יותר רב שיח מאשר הרצאה מסודרת, אבל יכולים לשאול כל הזמן. קצת עליי למי שלא מכיר, יש כאן חלק שמכירים חלק לא, שמי טל ירון, אני אבא ל3 בנות ונשוי לחגית, אני לא ימין ולא שמאל, לא דתי ולא חילוני, די חי בין העולמות, אני גר ביישוב דתי אבל אני לא הלכתי, גר בהתנחלות אבל פועל עם אנשי שמאל וגם עם אנשי ימין. בבלוג שלי אני מוגדר חוקר עצמאי ומפתח תהליכי קבלת החלטות בארגונים, בקהילות, בכל מקום בו שני אנשים ויותר מנסים לקבל החלטות חכמות לטובת כלל המשתתפים. בווריאציה כזאת או אחרת עושה את זה 25 שנים כבר. מי שצריך עוד, יש את זה בבלוג שלי, talyaron.com, אפשר לקרוא שם עוד אם נתחשב. אז בואו נדבר רגע שנייה על למה בכלל חשוב ליצור הסכמות בקבוצות גדולות. כלומר, אשמח רגע קצת ככה לשמוע למה לכם זה, כלומר, למה הגעתם, למה בכלל יש חשיבות לנושא כזה? זו שאלה פתוחה לקהל. אני מגיעה מקיבוץ, זאת ענת. מעניין. הנושא הזה מעסיק אותנו, אני יושבת בצוות שנקרא שיח חברתי. קיבוץ יודע בדרך כלל בעיקר להפעיל אספה, הצבעה, קלפי, והיום מבינים שזה לא מספיק, זה גם יוצר כמות קטנה של מעורבות, קטנה מדי, וגם על נושאים מאוד חשובים, אנחנו מנסים ליצור הסכמות רחבות, תוך הבנות רחבות. אז ברמה הזאת קודם כל, אבל כמובן שגם ברמת המדינה וההידברות. כן, לגמרי. עוד למה זה חשוב לכם? למה הנושאים חשובים? עיין, דליה, אורי, בני. בני אתה רגע, אני מעדיף שלא תדבר אתה בתוך כדי נהיגה. טוב, אז אני אעשה רגע ככה, לפחות שהיו שיחות מקדימות, אז אני חושב שכשאנחנו רוצים להגיע לרמת המדינה, אז שם יש כבר קבוצות גדולות, וכשאנחנו רוצים ליצור הסכמות רחבות בציבור הישראלי, אז כאן כבר יש צורך לעשות הסכמות יותר, לנסות לא דרך השסע שבו אנחנו נמצאים, לא דרך הוויכוחים שאנחנו נמצאים, אלא ביחד לנסות להגיע לאיזשהו עתיד משותף. אז ההרצאה תעסוק בדבר הזה, בשאיפה לנסות לגבש איזשהו משהו. אז השאלה בכלל אם הסכמות בקבוצות גדולות אפשרית, כלומר מי שיודע לקבל החלטות בקבוצות קטנות מאוד מאוד בעייתי, גם בשני אנשים קשה לקבל החלטות, 3 אנשים גם כן, וככל שהקבוצה גדולה יותר ככה זה יותר קשה. האם זה אפשרי? אז אני רגע רוצה להתבסס על ההיסטוריה. בסדר? אם נסתכל על הסכמה בקבוצות גדולות, אז אם נסתכל על החוקה האמריקאית, זה סוג כזה של החלטה, במשך כמה חודשים, כאן זה היה תהליך, אבל 55 נציגים מ-13 מדינות באו ודנו על החוקה של ארצות הברית, לא היה להם סמכות להחליט, אלא רק הם היו צריכים לגבש הצעות לחוקות, ו9 מ-13 המדינות היו צריכים לאשר את זה, כדי שההחלטה תתקבל. ועד היום 350 מיליון איש מחזיקים את החוקה כהדבר. סוג של קבלת החלטות בקבוצות 55, ובעצם עם הפרלמנטים של 13 המדינות, זה בעצם כמה מאות אנשים שקיבלו החלטה. איסלנד ב-2009 עד 2010 יצרה כמעט חוקה, 1,500 נציגים, 1,200 מתוכם נבחרו בצורה אקראית ו300 מחברות וארגונים, ויצרו וגיבשו חוקה. למה כמעט חוקה?
כי ברגע שהם העבירו את זה לממשלה ולכנסת, לפרלמנט שלהם, הפרלמנט מסמס את זה וזה לא יצא לפועל. אבל הם כן הצליחו לייצר מסמך גדול שהיה עליו הרבה אנשים שחתמו עליו. שוויצריה, שוויץ, כבר מ-1847, מעצם הכרזת העצמאות שלהם ועד היום, הם אלה שכותבים את החוקה. מעל 8 מיליון אזרחים בעצם שותפים בכתיבת החוקה, נראה את התהליך אחר כך, זהו תהליך כזה שעובד. באתונה, זה היה, אנחנו מדברים על 594 לפני הספירה, 322 לפני הספירה, כ-30,000 אזרחים השתתפו ביצירת החוקים שלהם, בתהליך מאוד מאוד מאורגן ומסודר, וככה הם הצליחו לעשות את זה בסביבות, כמה יש לנו כאן? 200, כמעט 280 שנה. גם ההלכה היהודית, אם חושבים על זה, זה בעצם תהליך שמתקיים מעל 2,500 שנה, שנוצר בהסכמה, כלומר אין איזה מישהו כופה, אין איזה גוף אחד שכופה על כולם לעבוד עם ההלכה היהודית, אבל כבר 2,500 שנה, בלי שיש איזה סמכות מרכזית אחת, הם מצליחים לייצר ממש חקיקה עד רמת השרוך הנעל. וגם כאן יש איזשהו תהליך של יצירת הסכמות מאוד מאוד מעניין. אז אנחנו רואים שזה קיים, זה לא נפוץ כל כך, אבל זה קיים, וננסה רגע ללמוד מהדברים האלה. אז אני אעבור בזריזות על התהליכים, מוזמנים להעיר לי הערות תוך כדי ללמוד כאלה דברים. אז בואו נסתכל רגע על התהליכים. אם מסתכלים רגע על החוקה האמריקאית, שלחו 55 נציגים מ-13 פרלמנטים, והם היו צריכים להציע איזושהי חוקה, כשבעצם הם דנו בינם לבין עצמם, וכשהם התחילו לגבש מסמכי עקרונות, הם התחילו להציג אותם לפרלמנטים, אבל הייתה מחלוקת ביניהם. חלק היו פדרליסטים, כלומר רצו ממשל מרכזי חזק, וחלק רצו ממשל מרכזי חלש. והם ניהלו על זה דיון מעל גבי עיתונים, ובעצם זה התכנס למה שנקרא היום הפדרליסט, זה האלה עם הפדרליסטים ואנטי פדרליסטים. ובעצם כתבו לעיתונים ושיתפו בעצם את כל אזרחי ארצות הברית היודעים קרוא וכתוב בתהליך. והתהליך הזה לקח כמה שנים והוא גובש לחוקה. אם מסתכלים על כמעט חוקת איסלנד, אז ה-950 עד 1,500 נציגים בעצם ישבו בוועדות וכינסו החלטות, ובסופו של דבר באמצעות טוויטר של אז ופייסבוק הקשרו את זה לציבור האיסלנדי וקיבלו ריג'קטים ממנו, והלכו ותקנו את החוקה עד שנוצרה מסמך שרוב האנשים הסכימו לה. החוקה השוויצרית, יש בדרך כלל קבוצת יזמים שרוצים ליצור חוק, זה נקרא, אם אני לא טועה, רפרנדום, הם מעלים חוק, אוספים 100,000 חתימות, אם הם אוספים 100,000 חתימות, הם מקבלים זמן שידור והם יכולים להציג את ההצעה שלהם לחקיקה, זה הולך, יש דיון בציבור השוויצרי והם מצביעים, זה קורה להם די הרבה פעמים שהם מצביעים על חקיקות כאלה ואחרות. עוד פעם, יש כאן תמיד איזשהו אמצעי תקשורת שמאפשר תקשורת עם ההמונים, זה לא קורה בקבוצה מבודדת. האתונאים אותו דבר, תהליך דומה, יש כל שנה נבחרים 500 אתונאים אקראית בהגרלה, אתה לא יכול להיבחר יותר מפעמיים למועצה, המועצה בעצם מקבלת הצעות לחקיקה מהציבור, מארגנת את זה לחוקים ומציעה חוק חדש כשהם נפגשים באגורה, באספה הגדולה, ויש לך גם באזור 6,000 איש שמקשיבים לנואמים שמדברים בעד ונגד, והם מצביעים כן או לא. אז גם כאן יש איזושהי דרך תקשורת עם הציבור, כלומר המועצה לא עושה את זה לבד. אוקיי? ההלכה היהודית, שהיא כמו שאמרנו עובדת 2,500 שנה, אז יש בעצם רבנים שמקובלים על הציבור שלהם, ובעצם פוסקים הלכה או באיך לחיות כיהודי, או כשיש מחלוקת בין צדדים, הם פוסקים הלכה, ומצד שני מתקיים דיון של תלמידי חכמים. הם בעצם אומרים, רגע, במקרה הזה צריך לעשות ככה, במקרה ההוא צריך לעשות אחרת, והם כל הזמן דנים וכל הזמן מתקיים איזשהו היזון חוזר כזה בין הדיונים של תלמידי החכמים לבין פוסקי ההלכה, שהם בעצם אותו דבר, ובסופו של דבר נוצר איזשהו, מתוך הציבור הגדול נוצרים רבנים שהאנשים אחרים יודעים שהם מקובלים וחכמים ויודעים את התורה היטב, ולאט לאט נוצרת איזושהי אליטה כזאת. זה לא אליטה עד לפני 300 שנה, זה לא הייתה אליטה מורשת, אלא אם הייתה, אנשים היו מזהים שאתה חכם ולאט לאט השם שלך היה הולך ועולה.
אז זה עבד עד לפני 300 שנה, לפני 300 שנה זה התחיל קצת להתפרק, גם ההשכלה הגיעה וגם החסידות בעצם שינתה את חוקי המשחק, החסידות שהגיעה באותה תקופה, וזה קצת השתנה, אבל הבסיס שלו עובד עד היום. אז לפני שאני אתחיל רגע, אני אשמח אם מכל הדברים שראיתם יש איזה משהו שתפס את העין שלכם על יצירת הסכמות, לפני שאני אציג. אצלי כל הדוגמאות שהעלית עוררו את השאלה מי החליט על התשתית? מי החליט וואו. שיהיו 55 נציגים שיחליטו על החוקה? מי החליט שיהיו זה בעיה 1,500 קשה. איסלנדים שידברו על החוקה? מי נתן את ההנחות יסוד שעליהם לקחו החלטה בקבוצה גדולה? אני קורא לזה בעיית מינכאוזן, מישהו צריך להחליט איך מקבלים החלטה. אז לשאלתך, האמריקאים אני לא יודע ממינה, אבל הייתה שם איזו קבוצה שהחליטה שככה זה יהיה. אצל האתונאים זה היה סולון, ולפני זה ברח לי השם שלו, זה היה פילוסופים שאמרו, נתנו להם את המפתחות, היה קושי לקבל, האתונה הייתה במצוקה, ואמרו לפילוסוף ההוא כך, תגיד לנו איך צריך להתנהל. זה היה סולון ואני לא זוכר איך קוראים לו בחור השני, הם עשו את זה בפעמיים, והם אלה שקבעו איך יהיו כללי המשחק. באיסלנדים למשל היו ארגונים אזרחיים שדנו ביניהם איך לעשות את זה, והחליטו שיהיה 1,500 נציגים. כלומר, תמיד זה איזו קבוצה כזאת קטנה שיש את האומץ, אגב זה מגיע, כלומר, תמיד יש את הקבוצה הזאת שאומרת ככה זה צריך להיות ומשם זה רץ. שכדאי לציין, לפעמים זה אומץ, לפעמים זה חוצפה, תלוי בסיטואציה. אגב, אחד הדברים שלמשל האיסלנדי זה משהו קלאסי, ברגע שהם העבירו את זה, הם באמת הגיעו למסמך הסכמה עם הרבה חתימות, הרבה אנשים חתמו על זה, הם העבירו את זה לכנסת שלהם, לפרלמנט שלהם, כדי לקבל אישור, והפרלמנט מוסס את זה והפיל את זה, ולכן זה כמעט חוקה, זה לא הגיע. כנראה צריך להיות חצוף ולא תמיד לקבל סמכות. אז עוד נושאים? לפני שזה, דברים שראיתם? זה מעניין מאוד שאתה מציין את ההלכה כדוגמה להסכמה, כי אין מקום יותר גדול מחלוקות וחילוקי דעות מאשר ההלכה, החל מהמשנה והתלמוד ועד ימינו. וזה המעניין פה. כן, ובכל זאת, אתה יודע, על פי רוב זרמי היהדות, שולחן ערוך הוא זה שמחייב כמעט את כולם, למעט התימנים שהם על החפץ, משליטים את עצמם על הרמב"ם. כלומר, זה מעניין איך בסוף הם אומרים, אוקיי, הספר הזה הוא זה שאני חייב לעבוד על פי, עם כל המחלוקות הגדולות. וזה כן, זה חלק מהיופי. לא שמעתי, בני, אתה על מיוט. לא שמענו אותך? לא שומעים אותך, אתה במיוט. עוד הערות לפני שנמשיך? עכשיו אתה לא במיוט, בני. כן. אוקיי. אני אומר שזה מעניין, אני תכף נכנס פה למקום בכלל בלי קליטה, אני נוסע באיזה מקום שאני יודע שלא יהיה קליטה, אני מקווה שאני אתחבר עוד מעט שוב פעם. בסדר גמור. זה דבר מאוד מעניין, הסיפור הזה שלא משנה, גם התימנים הם יחלקו ביניהם והם יריבו, הם האנשים שהכי אוהבים לחלוק, וכולם בעצם בסופו של דבר הם חולקים ונשארים בתוך המסגרת של כן, לגמרי, זה... הסכמות מתוך מחלוקת. נכון, זה שווה מחקר רציני מאוד על החיים. כן, לגמרי. אז אני אעשה רגע לקחים שמובילים אותנו לזה. אחד זה לגיטימציה מהציבור, איכשהו נוצרה לגיטימציה בכל המקרים האלה. תמיד יש קבוצה קטנה שמכינה, ואני אקח את מה שאורי אמר, יש גם קבוצה שקובעת איך זה צריך להיות, עוד לפני שמגיעה הקבוצה הקטנה, זה הערה של אורי. תמיד צריכה להיות תקשורת המונית, בעידן שלנו גם חברתית, וקבוצה גדולה שזה הציבור הרחב. זאת אומרת, זה משהו שתופס כל הזמן, הוא קיים לאורך כל הדרך. בקבוצה הקטנה מתקיים דיון מעמיק, לפעמים גם חודשים, ראינו שלמשל באיסלנד זה היה חודשים, באמריקאי זה היה אפילו שנים.
הקבוצה הגדולה היא או תומכת או דוחה, יש גם בדיונים, למשל בשוויצריה הם מתארים את זה שהציבור השוויצרי נורא מתווכח ודן ודן ודן, אבל בסוף או שהיא תומכת או שהיא דוחה, יש הצבעה ואישור, אין כזה דבר שזה נשאר באוויר, אלא יש הצבעה ואישור, למעט היהדות, אגב ביהדות בזמן שהיה סנהדרין אז הייתה הצבעה ממש, יש אפילו הלכה על פי רבים להטות, כלומר בסוף לא משנה מה היה הוויכוח, פי הרבים הולכים ועובדים. היום אנחנו מנסים להסתפק בקונסנזוס בהלכה היהודית בין הרבנים, ויש חשיבות מאוד גדולה לייצוגיות של הקבוצה הקטנה, כלומר הם צריכים להיות או מוגרלים או נבחרים וכאלה שמקובלים על הציבור. אז השאלה איך אפשר ליישם מתוך הדברים האלה, אני מציע, זה פתוח לדיון, לא חייבים לקבל את מה שאני מציע, אני רק אתאר משהו שאני עשיתי בקדומים. היה אצלנו בקדומים בעיה, רצו לחלק את בית הספר לשתי קבוצות, כלומר לשני בתי ספר, אחד ליברלי ואחד תורני, נקרא לזה ככה, והיה ויכוח אם לחלק או לא לחלק, הייתה קבוצה שרצתה לחלק והייתה קבוצה שלא, ובעצם היינו קבוצה קטנה שתבחה בין כל הקבוצות השונות שדנו בסוגיה, ותקשרנו לציבור כל הזמן, ברמת קדומים זה היה פייסבוק בעיקר, פייסבוק וטוויטר, ווואטסאפ, ודיברנו כל הזמן, כלומר ניסינו לגבש הסכמות, כל הזמן היה לנו מסמכי הסכמה שיצרנו ויצרנו אחרי שדיברנו עם קבוצות, והצגנו את זה לציבור הרחב וכל הזמן קיבלנו פידבקים. זה אגב הייתה חוויה מאוד מאוד מתישה, מאוד מאוד קשה, לנסות לגבש את כולם. מה שנוצר בסוף הייתה, אגב, נוצרו שתי קבוצות עניין מובהקות, כל אחת יצרה מסמך משל עצמה, ובסוף הייתה הצבעה והצביעו על מה רוצים. אני יכול להגיד שההצבעה בסוף, נדמה לי, לא התקבלה על מקבלי ההחלטות. נדמה לי שזו הייתה אחת הבעיות. כל קבוצה כזאתי, איך היא עובדת כדי לקבל החלטות, אז הייתה לי את ההרצאה הקודמת שנתתי ויש את ההקלטה באתר, אני אחר כך אשלח קישור, עובדת לפי השיטה שהראיתי בפעם שעברה של יצירת, שואלים שאלות הבהרה וצרכים ולומדים נושאים ואז מתכנסים לפתרונות, אז זה כאילו הקבוצות הקטנות, וזה עבודה בתוך קבוצה. עכשיו לפי דעתי מה שיהיה קל הרבה יותר, וככה צריך בעיניי לעבוד כשרוצים לייצר באמת בעם ישראל החלטות, אז צריכה להיות איזה קבוצה מרכזת וקבוצות לפי נושאים, את כל זה מתקשרים מול הציבור הרחב, מול אני יודע מה נקרא זה אזרחי ישראל, ואם רוצים ללכת לקבוצות מאוד גדולות אז יכול להיות שצריך אחר כך בהמשך לחלק לעוד תת קבוצות שיש בעצם קבוצות נושאים שונות שכל אחת מנסה לייצר מסמך הסכמה משלה, יש קבוצה מרכזת וקבוצה לכל נושא וקבוצה מרכזת, עוד פעם המסמכי הסכמה האלה הולכים לציבור הרחב והם מקבלים כל הזמן פידבקים. שאלות עד כאן רגע. בסדר, לא בסדר, נראה הגיוני, לא הגיוני. קצת יותר על התפקיד של הקבוצות המרכזות, אם אפשר. כן. הקבוצה המרכזת בעצם בוא נגיד ככה, בדרך כלל יש כאן קבוצות נושא שמתחלקות, למשל בוא נגיד שיש כאן קבוצת ימין, קבוצת שמאל וקבוצת אמצע, בסדר? על המהפכה, על המחאה, על השינוי במערכת המשפט, סליחה. הרפורמה, תודה אלכס. אוקיי, אז כל אחת מהן מגבשת את מסמך ההסכמה שלה, הקבוצה המרכזת עוזרת להם לגבש, לא תמיד הן יודעות לעשות את זה, אז הקבוצה המרכזת עוזרת להם לגבש מסמך הסכמה. עכשיו, היא גם מנסה לעזור להם לגבש, יכול להיות שקבוצה א' וב' יכולות לייצר מסמך, אין כזה הבדל גדול, אולי הן יכולות לייצר מסמך הסכמה משותף, הרבה יותר, שיהיו לה הרבה יותר תומכים. אז זה כאילו, התפקיד שלה היא לסייע לקבוצות האחרות לייצר את מסמכי ההסכמה שלהם. הקבוצה המרכזת העיקרית אוספת את החומרים האלה ומפיצה החוצה בצורה מאורגנת ומסודרת לציבור, כדי לא להציף אותו, זה בעיניי ככה התפקידים, כלומר זה החבר'ה שעושים את העבודה, מנסים לגבש את ההצעות, זה החבר'ה שעוזרים להם,
וזה פשוט איזו קבוצה שאמורה לסדר ולארגן, נראה לי, אני לא בטוח שזה נכון, אבל בדרך כלל מהניסיון שלי, והוא לא גדול, עוד פעם עשיתי אולי 2 אירועים כאלה בקבוצות מאוד גדולות, אחד במשרד ראש הממשלה ואחד בקדומים, אז בדרך כלל צריכה להיות קבוצה מרכזת. טוב, בואו, עוד שאלות על השקף הזה לפני שנמשיך? אם אין, אני ממשיך. אני רק מתנצלת שאני לא בווידאו, אני כל הזמן בהקשבה, יש ברקע איזה בעיה עם כלבה, אז אוקיי. אני בהקשבה, בסדר? בסדר גמור. אוקיי, כשאנחנו עובדים עם קבוצות מאוד מאוד גדולות, זה תמונה להמחשה, כבר לא מספיק שיחות, אוקיי? צריך כבר להתחיל להשתמש בטכנולוגיה, יש כל מיני טכנולוגיות, אני אציע חלק מהטכנולוגיות אני בעצם מפתח או פיתחתי בעזרת אנשים, אחד האנשים הוא אורי שיושב כאן, רעיונית ישבנו וחשבנו הרבה איך לפתח את זה, אז למשל, כשיש לנו תהליך דליברטיבי יש לו כמה שלבים, בסדר? השאלה זה למשל, איזה נושאים, על מה אנחנו רוצים לדבר, כלומר, כדי להחליט מה אנחנו רוצים לדבר, יש את דליב 4, אוקיי? למשל, אני אראה לכם איך משתמשים בה, בוא נראה שנסתחת לי. דליב 4 היא מערכת פשוטה, יחסית, סליחה. אני יכול לשאול, אוקיי, אני יכול לשאול אתכם למשל, מה הכי מטריד אתכם עכשיו? מה? אוקיי. עכשיו, כי אולי זה יהיה הנושא שלנו לדיון, אני עושה add, נוצר לי כאן קישור, ואני שולח כאן בצ'אט אליכם, אוקיי? וכל אחד יכול להוסיף מה הכי מטריד אותו. אוקיי? אני יכול למשל להוסיף, מניע. אוקיי? בואו תוסיפו רגע, שלחתי לכם קישור כאן בצ'אט, אתם יכולים לרשום. זה צריך להיות אגב קצר, תכתבו משהו קצר. עם הפלוס כאן, אתם יכולים לעשות. הנה, מה יהיה איתן, אוקיי? ואפשר להצביע. כלומר, נניח אתם אומרים, אוקיי, אני רוצה לחלק את הקבוצה לנושאים שונים, אז אנחנו יכולים להצביע ולראות כמה אנשים מתאימים לכל קבוצה. אוקיי? תצביעו כאן על הכפתורים האלה ואתם תראו שזה קורה בזמן אמת, אז אנשים מנסים להתכנס. עכשיו אפשר ללחוץ כאן על voted ואתם תראו שזה בעצם מציג לכם את אלה שהכי נבחרו בצד שמאל. אוקיי? זו אפליקציה נורא פשוטה, כל מה שצריך לעשות זה ללכת לכתובת הזאת, אני אשים אותה באתר, אוקיי? רגע, ללכת לכתובת הזאת, ללחוץ כאן על השאלה שאתם רוצים, כל שאלה שאתם רוצים, ולקחת את הקישור הזה ולשלוח, או כאן, אם אתם במובייל, לשלוח מכאן, אופס, ואתם מקבלים מיד את התשובות. אבל זה איזשהו כלי גנרי, כן? יש כל מיני כלים כאלה, זה לא הכלי שאתה מדבר עליו שפיתחתם. לא, זה אחד הכלים, היתרון שלו, אוקיי. זה אחד הכלים, זה דליב 4, אתם תראו את דליב 3 שהיא דווקא יותר מפותחת. דליב 4, היתרון שלה למשל על וואטסאפ זה שכל אחד יכול להוסיף את האופציה שלו, לא צריך עכשיו לבוא, בוואטסאפ למשל יש לך, מי ששואל את השאלה, שם תשובות ואנשים מצביעים עליה, וזה מאפשר יותר מגוון דעות, בסדר? זה מאפשר יותר מגוון דעות ומאפשר לך לא להנהל מראש על מה יהיה הנושאים לדיון. אגב, אני משתמש בזה הרבה עם הסטודנטים שלי, אני שואל אותם שאלות תוך כדי וביחד מנתבים את השיעור. אז זה כלי פשוט, קל, ורק כדי לבחור הצעות, עוד פעם אפשר לראות לפי החדש, זה או סתם בצורה רנדומלית לסדר. אחלה, אז זה כלי אחד. רק הערה קטנה, יש פה קוביות שלפעמים חותכות מילה קריטית מההודעה. כן, אני יודע. אפשר להגדיל את זה קצת. נכון, צריך לשפר את זה. מצוין, אז זה
עוד מערכת כזאת, מערכת אחרת, בואו נתקדם רגע, איפה הלכה לי המצגת, איפה המצגת, בואו נלך אליה, אוקיי, רגע, למה זה עשה לי את זה כאן, אוקיי, אז כלי אחר שהוא מאוד כלי מעולה לסיור מוחות, אוקיי, כשיש לכם שאלות הבהרה, זה הכלי הזה שנקרא מיינדמייסטר. מיינדמייסטר למעשה מאפשר לנו לשאול שאלות, זה דוגמה לדיון שעשינו איתו. יכול להגדיל רק כי לא רואים? כן, אני אפילו אעשה את המיינדמייסטר עצמו. אוקיי, אני יכול להיכנס לכאן, לפתוח שאלות, חלופות, אוקיי? זה כלי שמאפשר סיור מוחות, מאוד מאוד נוח ופשוט. למשל, אני יכול לשאול שאלה, עוד פעם, אני יכול כאן לשאול את השאלה, מה מטריד אותנו, לא יודע, על מה היינו רוצים לדבר למשל, על מה אני רוצה לדבר, אוקיי? אני יכול לעשות לכם share לכאן, share, ולשלוח לכם עוד פעם כאן בצ'אט, ואנשים יכולים להיכנס לקבוצה, וכל אחד גם יכול, אחרי שקצת לומדים איך לשחק עם זה, כל אחד יכול להוסיף כאן, להוסיף נושא, בסדר? ואפשר לשאול עליו שאלה, גם אפשר לעשות את זה בצבעים כדי שזה ברור למשל, כשיש לכם שאלה אז אתם מסמנים את זה ככזה דבר. כלי מאוד מאוד נוח לרכז הרבה מידע. למשל כאן היה איך נפעל ביחד, כולנו נפעל עם הדמוקרטיה, זה איזשהו דיון שעשינו, ואפשר לראות את האפשרויות לכל דבר. אז זה נקרא מיינדמייסטר, בסדר? הכתובת היא, בואו נראה אם... אוקיי, זה כלי מקוון, כלי מאוד מאוד שימושי. אוקיי, זה הכלי השני. הכלי הבא הוא בעצם כלי שנועד לשלב הזה של איתור פתרונות. זה כלי שבעצם תחשבו על קבוצה גדולה שיש לה הרבה הצעות, אז הכלי הזה שהוא נקרא דליב 3, מגיעים עליו דרך דליב.tech, בואו נגיע אליו. אוקיי, למשל כאן, אני אתן לכם דוגמה ממשרד ראש הממשלה, אוקיי, הם שאלו, זה ניסוי שעשינו שם, הם שאלו, יש להם איזה מתודת שיתוף ציבור, הם שאלו את הציבור מה הפתרון שלכם, העלו כאן כמו שאתם רואים בסביבות 50 הצעות, שיתפו 300 איש, 50 הצעות העלו כאן, כל אחד יכול להוסיף את ההצעה שלו, אנונימי או לא אנונימי איך שהוא רוצה, ואנשים עושים כאן vote down ו-vote up, והדבר הזה מאחורה, יש סיבה שאנחנו עושים vote down ו-vote up, הדבר הזה מאחורה מסוגל לזהות את אחוז ההסכמה שיש על כל דבר, וככה הוא מעלה למעלה בצורה, עם אנימציות, הוא מעלה למעלה את הפתרון הכי טוב, או לא הכי טוב, סליחה, שיש עליו הסכמות הכי רחבות, עם מינימום התנגדויות, גם אפשר כאן לנהל דיון על כל הצעה, מי שרוצה, בעד ונגד, לנהל כאן דיון. אז זה כלי שלישי, גם כאן אפשר לדבר סתם, אוקיי, אפשר כאן לנהל כאן דיון פתוח. איך זה נקרא שוב? זה נקרא דליב 3. הקישור שלו הוא... זה קיים ברשת אם אני מחפש את זה? יש לך את זה כאן, דליב טק. בואו נעשה את זה, אני שולח לך כאן. אני לא יודע אם תמצא את זה, זה כלים שאנחנו מפתחים. אם אתם תלכו רגע, אם אני אתנתק, בואו נתנתק רגע. אוקיי, אז אני אגיע למסך כזה, אני יכול להתחבר, עדיף להתחבר עם גוגל, בסדר? אני אתחבר סתם בשביל העניין כאן עם שם זמני, בואו נראה אם הוא ייתן לי, נתן לי, אוקיי, אז בעיקרון במסך הראשון שאתם תקבלו, אתם תראו הרבה קבוצות, לא יהיה לכם, הוא לא נותן לי לפתוח קבוצה כי התחברתי עם שם זמני, אז רגע נתנתק,
אני מתחבר כאן עם גוגל, שנייה הוא ייתן לי להתחבר אני מקווה, כן, ואז אני יכול לפתוח לי קבוצות, רושם את שם הקבוצה, בכל קבוצה יש לי נושאים, כמו היום למשל זה שלנו, ואני יכול להכין כאן שאלות ולקבל עליהן תשובות, כלומר כל אחת כזאת זה שאלה, אפשר להציע לה פתרונות. אז זה דליב 3. אוקיי, זה כשאנחנו רוצים למשל להעלות פתרונות מהציבור, אז הרבה אנשים יכולים בבת אחת להעלות פתרונות ולסנן אותם, כמו שראיתם כאן מדובר על 300 איש, שתוך 15 דקות יכולתם לקבל את מה הם הכי הרבה מסכימים, זה לא הכי מושלם אבל זה נחמד, בסדר? אפשר לשפר את זה עוד. כשרוצים לנסות לייצר סינתזות, אז מסמך A של גוגל דוקס הוא פתרון ממש טוב, אפשר להעלות את המסמך, לשלוח את זה לכל הציבור, לקבל הערות מהציבור, וככה לתקן את המסמכים. ואם אתם רוצים בסוף לעשות ממש הצבעה, ואמרנו עוד פעם, הצבעה זה חשוב, אז יש את דליב 3 גם כן, דליב 3 אנחנו יכולים, רגע, תחזור לתקופה הזה, הנה, אוקיי, לדליב 3 יש גם אפשרות להצבעה, והיתרון של דליב 3 על דליב 4 זה שאתה חייב להזדהות, אוקיי, למשל, מי בעד, לא יודע, משהו, בסדר? אפשר גם להוסיף עוד אפשרויות, בסדר? ואז אנחנו עושים הצבעה, זה מסומן כאן כהצבעה, וכאן אנחנו יכולים לעשות הצבעה כזאת. היתרון הגדול שאתם חייבים להזדהות כדי להצביע, חייבים להזדהות עם גוגל, ואז זה נותן איזשהו תקוף להצבעה. בסדר? למה זה יתרון? אם יש לי הרבה אנשים ואני רוצה בעיקר לעבוד על לראות מסה, מה אכפת לי מי אמר מה? אז את יכולה להשתמש בדליב 4, אין בעיה. דליב 4 לא דורשת הזדהות. דליב 4 גם נותן לי רייטינג של אנשים? כן, כלומר זה קורה את רואה בזמן אמת, זה הכי טוב כשאת רוצה לעשות משהו כזה לבדוק ולא אכפת לך אם אנשים מזדהים או לא, אז דליב 4 היא בובה. הולכת, משגרת, וישר, זה גם עובד חלק בדרך כלל. תודה. זהו? כל הכלים האלה, אגב, אני במצגת או כשאני אעלה לאתר אז יהיה לכם את הכלים האלה. כלי אחרון, נראה לי להיום, אוקיי. אנחנו עכשיו מפתחים את דליב 5, שאמורה לקחת את כל הכלים האלה ולבנות אותם לתוך מערכת אחת, זה עדיין בפיתוח. זהו, עד כאן. שאלות עד כאן לפני שנמשיך. אוקיי, אין שאלות. אז אני רגע, אוקיי, אז כאן סיימנו את... זאת אומרת, מה העלות של השימוש בכלי? חינם כרגע. כל עוד זה לא יהיה איזה משהו מסיבי, אז לא צריכה להיות לנו בעיה. זה כרגע, זה הכל מערכות ניסיוניות שאנחנו מפתחים והם חינם. תודה. זהו. אם רוצים להזמין אתכם, אז אפשר לקבל הדרכה על השימוש הראשון? כן, בטח, די. אפשר, תצרי איתי קשר, יש את הבלוג שלי, בבלוג שלי יש קישור, או אני יכול עכשיו לשלוח, פשוט זה האימייל שלי, או לשלוח עכשיו ומספר טלפון, gmail.com, ונשמח לתת הדרכה ועזרה בסדר, וזה המספר. תודה. אנחנו כן עובדים עם קבוצות, יש כבר איזה 2 קבוצות שביקשו מאיתנו עזרה, באנו, עזרנו, כל טוב. זהו, אז עד כאן על הדברים האלה.